משל יפה לגירוד התענוג, היום מה עושים אנשים? לוקחים חומרים כימיים. למה? אומרים, בגשמיות יש אור מאוד נמוך, גם אם יהיה לי 100 בתים זה עדיין לא מאיר לי יותר, גם אם אכלתי 100 שווארמות זה עדיין לא מאיר לי יותר, כמו שאמרנו, כי התענוג הוא בנשמה, בפנימיות, ברגש, זה לא קשור כמה אני אאפר את אשתי, אני לא אהב אותה יותר, אני לא ארגיש אליה יותר אם היא תהיה יותר מאופרת. למה? כי אור בה בדבר אחר לגמרי. יותר מזה, אם אני יודע להתרגש ממנה מקצת איפור, אז אני יכול להפיק הרבה יותר. כמובן, אני לא מדבר רק על אישה גשמית, זה משל, אלא אישה, הכוונה לכל צד ההשתוקקות. האישה שבאדם. לכן, מה אנשים עושים היום? ניסו כל מה שאפשר ואין תענוג, מה נשאר לעשות? לקחת סמים. מה הסמים עושים? לוקחים את הגירוי ונותנים לו פירוש יותר חזק. לדוגמה, יש סמים כמו ריטלין שמחזקים את החושים, את החדות. סליחה, לא. ריטלין זה תרופה. או שזה סמים. מחלוקת. נגיד, אני יודע, קוקאין, לא יודע מה, שמחדד את החושים, את המערכת, את ה... ואז כאילו, מאותו דבר, אני יכול לגרד יותר תענוג. אבל מה? מה קורה פה? זה לא מחליף לי את הנשמה. זה לא מחליף לי את הרגש הפנימי. זה כמו לגרד בפצע. למה? כי זה יגדיל לי את החיסרון, יגדיל לי את ההשתוקקות, אפילו יפתח לי תאים במוח, בסמים קשים, ייתן לי עודפים שאני לא יכול לקבל להם את האור, ואז או שאני אשתגע, או שאני אהיה בדיכאון בלי החומר, או שאני מתוסכל. אז מצאו היום שיטה, לקחת חומרים שעוזרים לגרד יותר טוב בפצע, או לקחת תרופות, זה אותו דבר. לא שונה בהכרח. תרופות נגיד דיכאון. עכשיו אני מדבר על מצבים סבירים. יש מצבים שבן אדם באמת צריך לקחת תרופה. שהוא נולד עם איזה בעיה, הוא צריך לקחת במינין מסוים, על פי הוראות הרופא. בסדר, והוא גם יכול לעשות עבודה רוחנית עם זה. אבל אני לא מדבר על זה. זה 10% מהמקרים, אולי 15%. אני מדבר על רוב המקרים שנותנים תרופה כדי לעשות עבודה קלה, כדי לברוח מעבודה פנימית. או לוקחים חומרים, או מעשנים קצת כדי להיות רגועים, כדי לברוח. הפוך, זה עושה אותי עוד יותר תלוי בחיצוניות. זה רק מחליש לי את הנפש. לא שאלכוהול זה שונה, גם אלכוהול לא צריך להגזים בשתייה שלו. אבל צריך להבין שכל דבר בעולם הזה זה רק גירוי. את ההתקדמות, את ההשגה, אפשר לעשות רק בנשמה, רק בנפש. לכן, אם אני מגרד בפצע, דהיינו, מנסה לגרד אור בגשמיות. למה זה נקרא לגרד בפצע? כי זה רצונות שאי אפשר לקבל עליהם אור גבוה. ואז אני לא מצליח לקבל, כמו שכל המפורסמים שיש להם את כל מה שהם רוצים בחיים, ומרגישים ריקים, למה? כי... אין אור בפינוקיו, אז לוקחים סמים, דהיינו מנסים על ידי אפקט כימי לגרות עוד יותר את הפצע, דהיינו את ההשתוקקות. פצע, פשע, שפע, יפה, אותיות דומות, כי זה הכל אותו רעיון. אותיות דומות, אותיות מתחלפות, לא משנה, יש הרבה... דרכים ללמוד את התורה, זה כמו שיר, אפשר ללמוד הרבה מהאותיות. אבל אי אפשר לקבל שם את התענוג. עכשיו, מה זה סמים? הרי שמעתי שהרבה נותנים הגדרות, יש כאלה אומרים זה פותח מסכים במוח, יש כאלה זה אומרים ככה, סליחה, בעולם הרוחני. אז לא, זה לא פותח מסכים בעולם הרוחני. אבל... בגלל שזה משחק עם התודעה,
זה כן יכול לתת לאנשים להרגיש הרגשות מאוד גבוהות, שהם בדמיון למשהו רוחני חזק, משהו פנימי. אבל אז זה שובר אותם, מחליש להם את הנפש. זה כמו לגרד בפצע בדיוק. זה כמו להביא אבל קונגור שמגרד בפצע. עכשיו יש סמים שהם מאוד מסוכנים, למה? כי הם פוגמים לך במסכים של המוח הגשמי, של התודעה הגשמית, שהיא שומרת עליך, שהיא שומרת על מקום האימון, שהיא הקופסה השחורה של מקום האימון. ואם אני פוגם בזה, זה גם מפריע לי להתאמן, זה גם לעתים מזיק לי בנפש, כי זה קוטע את הקשר בין המוח, בין הגוף הגשמי לנפש, סבטוחה. זה דבר שהוא חמור מאוד. עכשיו, זה סימן יפה, כי סם, זה מלשון סם החמם, סיטרא אחרא. למה? מה זה סמי ברוחניות? הרי כתוב שהתורה היא גם סמים. סם החיים או סם המוות. למה היא נקראת סם? כי סם זה דבר שלוקח לך מעבר לעולם הזה, מעבר לחושים, מעבר לזמן ומקום. אכן היא נקראת סם. אבל יש סם חיים ויש סם המוות. סם חיים זה אם לוקחת אותך דרך למד בית נתיבות החוכמה, דרך ההשפעה, דרך השוואת הצורה, על סדר המדרגה, או על דרך עליית עולמות, או על דרך צינורות סדרי הקדושה. אבל אם זה בתומעה, אז זה נקרא סם המוות. עכשיו, מה זה סם? סם זה נקרא לקבל חוכמה בלי חסדים. זה סמים רוחניים. סמים כאלה יש בעולם הרוחני בביד התומעה. כשאדם לוקח סם מבחינה גשמית, הוא עושה את אותו תהליך. מה הוא עושה? הוא מקבל חוכמה בלי חסדים. מה זה חסדים לעניין שלנו? סליחה. עבודה פנימית, החוויה, היגיעה, כדי להשיג את הרגש שבדבר. אז פה הוא כאילו מקבל את זה חינם, בלי עבודה, בבריחה. אבל זה לא מחליף את הנשמה. מה זה עושה? מגדיל אותה לקוטה, מגדיל אותה חסרונות, אבל איכות האור הנפשית יישאר אותו דבר. עד מה? כמו שאמר, עד שמראה את כלי אדם שבאותו הבעל חי. לא מדובר על בעל חי גשמי, רק סימן. בעל חי הכוונה, בעלות על חיים, בעל חי זה מדרגת החוכמה. לא משנה כמה סמים תיקח, יש גבול לכמה שמערכת העצבים שלך יכולה לסבול. גם אם תעשה מדיטציה, בסופו של דבר, תגרת, עד שחלילה תמות, או מה זה תמות? תדפק לך התודעה, או תמות גשמית חלילה. לכן, רואים שאי אפשר לעבור על החוק. ואדם לקח סמים, יכול להרוס לעצמו את החיים, יכול להזיק לעצמו, גם אם לא יהיה לו פגם פיזי, אז גם נפשי, גם זה, אבל גם סמים קלים. עכשיו, זה לא פוליטיקה פה. אני דווקא בעד לגליזציה, אגב, סתם ככה, בקטע חברתי, אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא, למה משתמשים בזה? כדי לברוח מעבודה פנימית או לא? וזה שכל אחד יעשה את השיקול שלו, גם בסמים קלים. אבל סמים קלים או תרופות כרגע קלות פחות מעניין אותי. אנחנו נגיד נתמקד על הדברים הגדולים. זה חמור מאוד. למה אני מדבר על זה? קודם כל כי הוא דיבר פה על העניין וזה משל טוב. אני מדבר על זה כי הרבה אנשים לוקחים דברים. איך אני יודע את זה? גם כי זה ידוע. לכולם ידוע, אבל גם כי כי זה חוק, אין דענוג בגשמיות, אז אתה חייב הנאה. אז מה נשאר לך? לגרד אותה בדרך אחרת. לכן כל הסלבריטי, כל האלה, מכורים גדולים, רובם, לא כולם, אבל רובם, למה? רואים שדווקא אלה שעשו איזו עבודה אישית ונפשית עם עצמם, דווקא הרבה פעמים נשמרים מהדברים האלה. או כאלה שמקדישים את עצמם חזק למשפחה, דווקא רואים שזה שומר עליהם.
בכל אופן, אבל המשל הספיק לנו לחזור לעניין שלנו. מה זה סתם? לגבל חוכמה בלי חסדים, בלי עבודה פנימית, בלי חוויה. כאילו לקבל את הרגש ישר, דרך חומר, דרך חלום, דרך איזה דמיון שקיבלתי אותו בלי עבודה פנימית. וזה הפוך מהחוקים. וזה מזיק. מבחינה גשמית, ועל אחת כמה וכמה מבחינה רוחנית. וזה בדיוק מה שהקליפה מנסה לעשות. לאו דווקא דרך סמים, יש לה הרבה הרבה דרכים. זה רק אחד הדרכים. אבל זה יכול להיות מהרבה הרבה, זה יכול להיות גם לשחק במחשב, זה לא משנה. כל דבר שאתה נהיה מכור אליו, ואתה נהיה תלוי בו, והוא בא כדי לגרד בפצע, ולא כדי לבטא ולגרות נקודה פנימית, אמיתית שבונה את הנפש, מבחינתנו הוא סם. למה? כי הוא מנתק אותך מהחיים. הוא גורם לך לחסרונות שאתה לא יכול למלא בקדושה. וכל דבר כזה הוא סם מבחינתנו. רק יש בזה מדרגות. לכן התורה נקראת סם. למה? כי אם אתה משתמש בה לרצון לקבל, היא יותר מזיקה לך. למה? כי זה כמו אור גדול שבא להתלף ומזיק לו. למה לכם יום, למה לכם אור השם הוא חושך ולא אור? אוקיי, אני אציג, זה גם תהיה לי הפסקה טובה לצרידות הגדולה, אני אציג שתי סרטונים יפים מאוד, שמעבירים את הרעיון של הסמים והקליפות, ולאחר מכן אני אמשיך ויסיים את האות. אז שתהיה צפייה מענה, ואנחנו נחזור בעוד כמה דקות. זה הסרטון שיעביר משל לגבי הרדיפה אחרי החיצוניות, אחרי הגירוד של הקליפות, כמו שאמרנו, כמו לגרד את הפצע. צפייה נעימה.
הסרטון הזה עוסק בבריחה לגירוי החיצוני, שבעצם מבריחה אותנו ממפגש עם הנקודות הפנימיות שבונות לנו את הערכים בנפש. אנחנו בורחים לדברים חיצוניים שמרחיקים אותנו מהאני האמיתי שלנו, כמו הקליפות, כמו הדמיונות, כמו הצעצועים, וזה מעביר את הרעיון בצורה מאוד יפה. הסרטון מעביר מאוד יפה את הרעיון. הילד שהוא כמו הנקודה הפנימית, כמו הפנימיות שבנו, הנקודה שבלב, שנעה בין הרצונות, מסתכלת על המציאות, ולא מוצאת מזור לנפשה. סרטון מאוד יפה של אומן, והסרטון הראשון העביר מאוד יפה את הרעיון, איך אנחנו מגרדים בפצע, עוטפים אחרי תענוג, ועוד תענוג, ועוד תענוג, ועוד תענוג. אבל בעצם, על ידי הגירוד, כלי ההמשכה גודלים, דיינו, יש לנו השתקוקיות נוספות, רצונות נוספים, אבל את המילוי אנחנו עדיין לא יכולים לקבל עליהם. וכמו עוד שומן ועוד שומן ועוד שומן, אבל אי אפשר לקבל על זה את האור, זה מזיק. ואז מה זה גורם? או לדיכאון, או לבדידות מאוד גדולה, לסבל מאוד גדול, למה? כי יש לי השתוקקות ואני לא יכול למלא אותה. ואם אני מגרד בה, אז אני מגדיל את הרצון שלי להשתוקקות, אבל עדיין אי אפשר לקבל את האור, יש שינוי צורה. ואז זה בעצם, עד שכמו שאומר, מראה את כל אדם שבאותו החי. דיינו את כל אדם, דם זה החיות, אפילו את אור הנפש, שזה המדרגה הכי נמוכה, גם את זה לא נשאר לנו. דיינו, מוות זה שגם את הערת הכלי, גם את ההשתוקקות, בסופו של דבר אנחנו מאבדים. למה? כי מגיעים לשינוי צורה מאוד מאוד גדול. אומר, ממשיך בכתוב, והנה הגיע לפנינו צורת הסיטרא אחרא העליונה מראשה עד עקבה.